שבנו אליכם, אנחנו רוצים לסיים את היום הזה בטוב, עם פסוקו של יום. מצטרף אלינו פרופסור ג'פרי וולף, המחלקה לתלמוד באוניברסיטת בר אילן. לילה טוב, הרב גם צריך לומר. לילה טוב, שרה, ותודה על ההזמנה. תודה שבאת. אם כן, אני חייב לומר שחסר לי החליל. חסר לך חליל של תי די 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 די, אני יכולה לעשות את זה כדי. שפסוקו של יום. כן. טוב, אז איזה פסוק בחרת לנו? אני בחרתי בפסוק מספר דברים, ושמרתם ועשיתם כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני עמים, אשר ישמעו את כל החוקים האלה ואמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. מעניין. הסיבה שבחרתי, הסיבה שבחרתי שבגלל שיש בפסוק הרבה יותר ממה שאנשים חושבים. נראה במבט הראשון כסוג של תפיחת שכם, אתם בסדר גמור, כולם ישתלמו מכם, אבל כשמסתכלים יותר מקרוב, רואים שכל הפסוק בנוי על הלכת יסוד אחת, והיא שכל עמי העולם יבינו ויעריכו את התורה, ולכן יגיבו בהתאם. זאת אומרת שהתורה יכולה להיות מוצגת בצורה כזאת שהבן אדם המשכיל ומצוי יבין אותה. אבל בוא פרופסור וולף, בוא נקרא את זה רגע פשוט. בלי לפרשן אותו, בעצם הפסוק הזה אומר, אם שמרתם ועשיתם את התורה, כי היא החוכמה והבינה שלכם לנעמים, אז העמים יאמרו, עם חכם ונבון הגוי, כלומר הגוי זה העם הגדול הזה. עם. נכון. אוקיי. אבל מה, אבל זאת אומרת שהעמים יבינו. כן. אז מה אתה, אז מה אתה קורא בזה? האישור יבוא מבחוץ. ומה אתה קורא בתוך זה, ככה בקומה השנייה או בעמקה? אז אני רואה בזה בעקבות הרמב״ם. שיש יכולת וגם חובה להציג את התורה בצורה כזאת שבן אדם המשכיל, שאיננו נמצא בתוך היהדות, יוכל להבין ולהעריך את התורה. זאת אומרת שניתן לתקשר בלי לפגוע ביושרה של התורה, וככה אנשים יעריכו אותה. ואני חושב על זה בגלל שאנחנו יודעים שזה לא באמת נכון, שבתוך הבית פנים אצלנו הרבה אנשים לא מבינים כשיש דיונים בנושאי דת ומדינה וזהות יהודית שאנחנו לא מבינים בשפת ראייהו, או כפי שאמר את הדברים בזמנו אדם ברוך זכרונו לברכה, חלק מהעם מדבר ישראלית וחלק מהעם מדבר יהודית, וזה גורם להמון אי הבנות. ואני חושב שזה אחד שהחוסר התקשורת בחיסרון הזה של שפה יהודית מצוטפת אחראי במידה רבה לשסעים שאנחנו כל הזמן מדברים עליהם שפוקדים את החברה הישראלית. מעניין. אז אתה אומר בעצם החוסר תקשורת, שזה בעצם הדבר החיצוני לדבר עצמו, הוא זה שלא מאפשר לנו שיראו את החוכמה ואת הבינה של העם הזה. ואני רוצה להציע לך אולי עוד קריאה, שבעצם כיוון שאנחנו, זה לא העניין שאנחנו לא מתקשרים את זה, כיוון שאנחנו לא באמת בתוך זה, אז הם לא יכולים לראות את החוכמה. זה הרבה יותר עמוק. זה לא רק איך אנחנו לא מדבררים טוב את מה שיש לנו להגיד, אלא לפעמים אין לנו מה להגיד. יש אמירה מפורסמת שמיוחסת לרב חיים בריסקר, במייסד ראש ישיבה המפורסם מהמאה הקודמת, שמי שאיננו יכול להסביר טוב ולפרש טוב, זאת אומרת שלא מבין בכלל. והקולר פה נופל במידה רבה על אלה שהם יעני מחזיקים בתורה, בגלל שהם יודעים לדקלם, אבל לא באמת לרדת לעומק כדי לדלות את הדברים ולשתף את כל העולם בהם, לפחות את הציבור היהודי. אז למדנו מפרשת ואתחנן בעזרתך, שבעצם כדי שיאמרו עלינו עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה, אנחנו צריכים לשמור ולעשות את התורה בעצם, כי היא החוכמה שלנו והבינה. טוב, מעניין גם, מעניין מה וללמוד להידבר, וללמוד להידבר אחד מהשני פה בארץ בנושאים תורניים, וככה נוכל לגשר על הפערים. תודה רבה, הרב פרופסור ג'פרי וולף, שהיית איתנו, ושיהיה לילה טוב. לילה טוב לך.